שלום לכם, ברוכים הבאים לשומר סף מספר 239 על הפרק הפעם. אמנה חדשה של ארגון הבריאות הבינלאומי שעניינה מניעת מגפות. מי לא רוצה למנוע מגפות? אבל זה סוג נושא שבדיוק הפודקאסט הזה צריך להתעסק בו, כיוון שככה עובדים הניידים בכל העולם. הרי כל הפרויקט של הניידים הוא להעביר את הכוח מהאזרחים הריבונים או בתוך המדינה לרשויות שאינן נבחרות, למשל בתי משפט, או לגופים בינלאומיים שאחר כך מתברר שהם לגמרי פוליטיים ומחופפים את ידינו, כמו שעכשיו קורה בהאג עם התביעה של דרום אפריקה כנגדנו. אז עכשיו נמצאת על הפרק האמנה הזאת, וכרגיל יש לזה שם יפה, מטרה שכולם רוצים, אבל כשמסתכלים בפרטים רואים משהו אחר לגמרי. נוגה ארבל הסתכלה בפרטים בשבילכם. נוגה, שלום לך. בוקר טוב. אז קודם כל, עד שיראו את הפודקאסט הזה, אני מניח שגם מאמר שלך בישראל היום יתפרסם בנושא הזה, וזה ישראל היום אמור להיות? במקור ראשון, כן. במקור ראשון. אז חפשו גם את גם את המאמר הזה, אבל בואו נתחיל מלשמוע מנוגה. נוגה, את קראת את האמנה לפרטיה, את יודעת במה מדובר, למה זה צריך להפחיד אותנו? האמת היא שזה שני דברים, זו אמנה חדשה, וזה תיקונים לאמנה, לתקנות הבריאות הבינלאומיות הקיימות, ושניהם ביחד חוטאים לאתוס המכונן של האום. האתוס המכונן של האום הוא ליברטי, הרעיון של חירות, ולכן גם של עצמאות של מדינות. והאמנה הזו היא הניסיון המוצלח ביותר עד היום לחרוג מהרעיון הזה לרעיון של שוויוניות, שזה דרך אחרת להגיד, אני מצטערת על זה, זה לא תיאוריות קונספירציה, זה באמת הטקסט, זו התיאוריה המרקסיסטית, הרעיון של הגינות עולמית, לא דרך חירות והיכולת של אנשים לעצב את החיים שלהם בעצמם, אלא דרך זה שמישהו אחר מלמעלה יוודא שלכולם יש בדיוק את אותו הדבר, ואף אחד לא מקבל יותר מכולם, כאילו שאנחנו ילדים בגן ומחלקים לנו סוכריות. אז בין השאר, רוצים לכפות על מדינות לשתף מדינות אחרות בתקציבים שלהם לפי החלטות של האום. נכון. תסבירי לנו מה זה אומר. הפריימינג הוא כמובן מגפות ובריאות וכל הדברים הטובים האלה שבאמת כולנו רוצים, אבל מאחורי זה עומדת המחשבה שמעכשיו כל פעם שלמישהו יהיה תרופות, האיחוד ה-WHO יגיד לנו למי לחלק אותם. הוא יגיד מי במדינה שלנו הכי צריך אותם, ואז יגיד לנו לאיזה מדינות אחרות בסביבה שלא יכולות להרשות לעצמן לעשות את זה, צריך לתת את התרופות האלה גם. ישראל אגב היא דוגמה קלאסית, תסכים או לא תסכים על זה שצריך או לא צריך חיסונים, בישראל השיגו הרבה מאוד חיסונים, ולכן ישראל הייתה מדינה מאוד מאוד מחוסנת. ה-WHO לא אהב את זה, ומבחינתו, עוד לפני שאנחנו הגענו לחיסון השלישי, ראוי היה שניתן לכל יתר השכנים שלנו את החיסון הראשון והשני. כולל אויבים שלנו. כולל אויבים שלנו. ואת הדגש זה... על במקרה שלנו, כי אנחנו מוקפים כאלה. זאת אומרת, בכלל זה לא יהיה החלט, שום התייעצות איתנו למי ייתנו. זה לא שיגידו, אולי אתם חברים של אמריקה ואתם רוצים להתחלק. יגידו, עזה, תנו לעזה, תנו לירדן. אז יהיה מקצועי. החלטה מקצועית. מקצועי. והיא תדבר עליו, והם יגידו לך, לא, אתה צריך לתת לא למי שחבר שלך, אלא למי שבסביבה שלך. היא מקצועית, ככה אתה מונע מגפות. מקצועי זה שם הקוד למפעל של הילדים בהמון תחומים. ההשתלטות האדמיניסטרטיבית על דברים שהם החלטות פוליטיות והחלטות חקיקה, ככה זה אם תסתכלו על כל האוטופיות הגלובליות של יובל נוח ליררי וחבריהם, אז אתם תראו שיש המון אדמיניסטרציה אבל אין פוליטיקה, זה עולם של מומחים שיחליטו בשבילכם, זאת אומרת שום החלטה ערכית בעצם לא מתאפשרת כי ההחלטות החשובות עברו למומחים. מה עוד יש באמנה? אני רוצה, שנייה רגע, לפני זה, כן. אני רוצה להוסיף משהו חשוב לגבי המומחים האלה. זה השקר הכי גדול כשאתה ביחסים בינלאומיים. כי הטענה שרופאים איראנים או סינים, כשהם מקבלים החלטות, מקבלים אותם על סמך איזשהו אמת מידה מדעית, חוטאת לאמת ברמות די פסיכיות. אנחנו יודעים שזה קורה, אנחנו נתת קודם את הדוגמה של ה-ICG, אנחנו רואים גם שזה קורה.
ההחלטות של אנשי המקצוע, אלא אנשים עם מקצוע שמקבלים החלטות פוליטיות. כי... ICJ, International Court of Justice, זה המקום שבו אהרון ברק עכשיו אינו מסייע לכם בחלצות מהמלכודת הלא לגיטימית כי ברק הוא איש שתבעו מקצוע. לנו. הוא איש כל מקצוע. היתר שם הם פוליטיקאים, שזה הבעיה הכי גדולה עם שררה בעצם, שזה לא משנה כמה מקצוע יש לך. שררה היא פוליטית. שררה היא החלטה בשביל אנשים אחרים. לכן אי אפשר לחבר אליה מקצועיות ולהגיד שאתה ניטרלי. ברגע שיש לך שררה ביד, אם היא לא מוגבלת על ידי הכפיפות שלך לציבור שאתה משרת בצורה מאוד מאוד ישירה, אז השררה מנוצלת לרעה. והיא תמיד פוליטית. אז יש דבר כזה, אבל החלטות שהן לגמרי מקצועיות לא. באיזשהו תחום? בשום תחום. איך יכול לא להיות? טוב. כי יכולים להיות תחומים כמו נגיד הנדסה בנושא רעידות אדמה. זה לא שזה צריך להיות לגמרי מחוץ להישג ידו של הציבור, אבל בסוף גם צריך מהנדס שיגיד באיזה רמת כן, הבעיה היא זעזוע לא רגע. הבניין יכול לעמוד. נכון, אבל הבעיה היא לא המקצועיות של המהנדס. הבעיה היא האם המהנדס הוא זה שמקבל את ההחלטה. אם אתה לוקח מישהו שהשררה בידיו וכפוף לציבור ומבקש מאיש מקצוע לייעץ לו, אז ביחד אתה תקבל מהמהנדס המלצה יחסית מקצועית, ואתה תקבל מאיש הציבור החלטה על בסיס הידע המקצועי הזה שמשרתת את הציבור. אבל אם המהנדס יש שררה והוא יכול להחליט בשביל אנשים איפה יבנו את הגשר, אתה כבר לא קורה, בהחלטה כן. מקצועית, אתה בהחלטה של המהנדס. אני גרה בעיר שבה מהנדס העיר לא מרשה לבנות בבנייה קלה כי זה הורס לו את התוצאות. אמיתי, הוא אמר את זה לחברה שלי פעם, שהיא ביקשה לבנות בבנייה קלה אצלה בחצר, איפה שאף אחד לא יכול לראות את זה חוץ מהתצ"א. הוא מהנדס, אבל זו לא החלטה מקצועית. צריך להזכיר לפני שניכנס לעוד פרטים באמנה, כי חלוקת התקציבים זה לא הדבר הכי מפחיד שם, יש שם ממש דברים טוטליטריים כמעט. צריך להזכיר שהארגון הספציפי הזה, ארגון הבריאות העולמי, הוא שירת את סין בתחילת מגפת הקורונה, ושירת את ההכחשה הסינית שהמחלה מדבקת, ולכן אפשר את המשך הטיסות מווהאן אל מחוץ לסין, בזמן שהסינים עצמם אסרו טיסות פנים מווהאן. וצריך אולי גם להביט בצד הפרסונלי של זה, מפני שראש ארגון הבריאות העולמי הוא שר לשעבר מאתיופיה, ואתיופיה נמצאת בחובות אדירים לסין, וזה לא בדיוק שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אז כל התיאור הזה של המוסדות הבינלאומיים, של הקהילה הבינלאומית, וכל הדיבור היפה על הצ'רטר של האום ושוויון הזכויות והדברים האחרים, בסוף יש לך גורם חובב זכויות אדם כמו סין, שמכתיב מדיניות שמזיקה לכל שאר העולם, ובעצם אחראי ישירות להפצת המחלה ואחר כך להסתרת מקורה בפרויקט הנשק הביולוגי במעבדה לווירולוגיה בווהאן. האו"ם זה בכלל מקום מאוד מאוד פוליטי, כמו שכל ישראלי יודע, הוא נגדנו, לא משנה איזה זרוע שלו אתם בוחרים, ומקום שבו איראן יושבת בראש הוועדה לזכויות נשים. ובכן, היה צריך לעורר צחוק ולא כבוד. בואי נחזור נוגה לאמנה, מה עוד יש שם? מה עוד יש שם? באמנה יש קונספט סיני מאוד שנקרא One Health, רגע, לפני זה, כדי, צריך להבין איך עובדת השיטה. יש לנו גם אמנה וגם תקנות, ויש אנשים שכבר שנתיים מתנגדים להחדרה של הרעיונות שהאום יגיד לכולנו מה לעשות, וכמו נזכור כולנו, האום נכשל, כפי שאמרת בצדק, בניהול של המגפה, ולכן אולי זה לא רעיון טוב לתת לו עוד כוחות כדי שיוכל להיכשל גם שמה. אבל מה שקורה, מכיוון שיש פה באמת עניין לקדם את זה, זאת אומרת, אנחנו רואים כבר 10 שנים שהסינים מחדירים את הרעיונות האלה של שליטה מלמעלה לתוך ארגונים של האום, עכשיו העובדה שיש שני טקסטים מאפשרת להם לשחק עם האנשים שמתנגדים. מה זה אומר? כל פעם שעולה יותר מדי התנגדות לטקסטים באמנה של מניעת המגפות החדשה, אז הטקסטים שם נעשים טיפה פחות בעייתיים, ואת כל מה שהורדנו מהטקסט באמנה של המגפות, אנחנו מכניסים לתקנות הבריאות הבינלאומית. כששמים לב לזה... שאינן דורשות אישור?
הן דורשות אישור מהיר יותר ומורכב יותר, מה שאומר שהיכולת של מדינות להשפיע על התהליך הוא יותר, היא יותר מוגבלת. ושלא לדבר על זה שאיך שעושים את התהליך זה לא חוקי, אבל אני רוצה רגע להישאר עם התרגילים של הטקסט, ותכף נפרט גם לגבי זה שזה לא חוקי. תשומת לב של מקבלי ההחלטות בכל המדינות מאוד מאוד מוגבלת. ולכן גם עכשיו בישראל אנחנו מנסים לטעון בפני מקבלי החלטות שמנסים לקדם את זה, שזו בעיה, זאת אומרת שהטקסט באמנה הם בעיה. אבל התרגילים האלה, כשאתה צריך להסביר לשר מאוד מאוד עסוק שיש לו 2 דקות מה הבעיה, הופכים את זה לכמעט בלתי אפשרי. כי אתה מראה לשר משהו בטקסט, ואז היועמ"ש אומר, לא, עזוב, שטויות, הם משוגעים, ובאמת משנים את הטקסט, מכניסים את זה למקום אחר, ואתה בינתיים איבדת את תשומת הלב של מקבל ההחלטות, כי הוא לא שולט בפרטים, והוא לא מבין בזה, והם מאיצים את התהליך בכוונה. אז כל התהליך הסדור, הדמוקרטי, שבו אנשים באמת מדברים עם מקבלי ההחלטות, ומתקנים, מופרע מראש במדינות דמוקרטיות תקינות, על ידי המשחקים האלה, מופרע בישראל פעמיים, כי בישראל יש לנו יועמ"שים. ובמקרה הזה היועמ"שים של משרד הבריאות, שאני בטוחה שהשליטה שלהם בכללים של ועדות הלסינקי היא מצוינת, לא מבינים בעצם מה הם עושים. זה בכלל לא אמנת בריאות, זו אמנה שמשפיעה באופן מאוד יסודי על מערכת היחסים הבינלאומיים. הבינלאומית זה לא המומחיות שלהם. אז הם לא מבינים מה שהם קוראים, וממש צריך להראות להם את המשמעויות בטקסט, כי הם לא מבינים מה שהם אז קוראים. בואי תראי לנו את אבל המשמעויות בלי שום... בטקסט. רגע, אבל בלי שום בעיה, הם יגידו למקבל ההחלטות, הכל בסדר, זה לא אומר שום דבר. מה המשמעויות בטקסט? חוזרים רגע לרעיון הזה של One Health. בעצם, מה שאומר, הקונספט הזה אומר שהכל קשור לבריאות. אז לדוגמה, איפה שאתה בונה תעשייה, זה קשור לבריאות. אז אם אתה רוצה במסגרת תקנות הבינלאומיות להגן על הבריאות, אז עכשיו אתה תיתן למומחים של האום להגיד למדינת ישראל איפה היא יכולה ולא יכולה לבנות תעשייה, או למעשה איפה כדאי או לא כדאי שהאנשים שלה יגורו. ולמדינת ישראל גם ככה יש בעיה עם האום שאומר לה איפה כדאי ולא כדאי שהאנשים שלה יגורו, נכון? אז הרעיון מצוין שעכשיו יהיה להם סיבה מקצועית להגיד לנו שאסור לבנות ביהודה ושומרון. עכשיו זה בכלל לא, זה לא פוליטי, זה מגפה. מדהים. כן, שלא, והחלק הבעייתי ביותר בסיפור הזה, זה ההתאמה של החקיקה המקומית, שזה אירוע תמיד מאוד מאוד מורכב, זו חלק מהסיבה שצריך באמת לתת לך הרבה זמן כדי להבין מה ההשלכות של האמנה על המדינה שלך לפני שאתה מאמץ אותה, ולא נותנים לנו, אמורים לתת לפחות 4 חודשים למדינה שהיא תוכל לבחון את ההשלכות של האמנה לפני שמצביעים. אמורים להצביע על השינויים בתקנות הבריאות הבינלאומית ב-27 למאי, היום ה-16 למאי, הטקסט עדיין לא סופי, יש היום ומחר עדיין דיונים עליו. אמורים לתת לנו 4 חודשים, לא יהיו אפילו 10 ימים, לבדוק איך הדבר הזה משפיע על ישראל. אבל ומה תחשוב זה רגע... אומר התערבות בחקיקה שמתאימה לחקיקה המקומית? זה אומר שהם יוכלו להשפיע על החקיקה המקומית, להטיל וטו על חקיקה, להתערב בתהליך איכשהו? זאת שאלה מצוינת, לדעתי את זה הם למדו מאיתנו, זה 2 דברים בעצם. האחד, ישראל אמורה להתאים את החקיקה הקיימת שלה, ככה שהיא תתאים למה שכתוב באמנת ה-WHO, וכל מה שקשור באמת לוויתור על ריבונות. זאת אומרת, הבריטים עשו פעם תרגיל כזה, כשהם היו צריכים לקבל על עצמם את אמנת ליסבון, שהיא אמנה המכוננת של האיחוד האירופי, הם עשו מין מעקף שאומר ש... הפרלמנט נשאר תמיד הריבון, והוא מקבל על עצמו כריבון את ההכתבות של אמנת ליסבון. מין ללכת עם להרגיש בלי כזה. זאת אומרת, לא, אבל יש, האמריקאים עושים את זה כל הזמן. האמריקאים יש להם סעיף בקבלת אמנות בינלאומיות, שאומר, בכפוף לחוקת ארצות הברית. זאת אומרת, שאם אנחנו מאמצים את הדבר הזה, אבל הוא מקבל תוקף רק מתוקף החוקים שלנו, לא, ולא יכול לחרוג מהם. אבל מה שאתה תיארת זה הפוך. אומר, מה שאמריקאים אומרים זה שכל משהו שאמריקאים מקבלים כפוף קודם כל לחוקה של ארצות הברית. התרגיל שעשה ה-WHO הוא בעצם הפוך. כל כך הפוך, שחוץ מזה שאתה תצטרך לעשות התאמות שלא ברור שאתה רוצה לעשות, כי לא בדקנו את זה עדיין, כי אף אחד במערכת הישראלית לא בדק מה ההשלכות
על החקיקה עכשיו, אבל הדרישה היא מעכשיו, שהחקיקה המקומית תתאים את עצמה, נכון? הדרישה כן, היא, כן, היא לא, נכון, היא לא... ומעכשיו כל חקיקה תצטרך להיות בהלימה למה שנקבע בתקנות ולמה שיקבע ה-WHO. זאת אומרת, כאילו חסר לנו מהחוקה המומצאת שלנו התערבות מיותרת ברצון העם על ידי בג"ץ שאפתני משהו, עכשיו יהיה לנו כזה גם מהעקרונות הסינים של בריאות. וכל תהליך קבלת ההחלטות וכל סדר העדיפויות יהיה כפוף קודם כל לזה שאנחנו נהיה בריאים. עכשיו, אני לא אומרת שבריאות זה לא חשוב. בריאות זה מאוד מאוד חשוב. אבל לא יכול להיות שמומחים מקצועיים של האום מרוסיה וסין ואיראן יקבעו למדינת ישראל את סדר העדיפויות הלאומי שלה, סדר העדיפויות התקציבי שלה, סדר העדיפויות לפיתוח דרך תקנות שישראל כמעט, שישראל אפקטיבית לא יכולה לשנות, ושלא ברור שזה באמת סדר העדיפויות הלאומי שלה, שהבריאות היא מעל הכל. במסגרת האותיות הקטנות שם, האם נכון שכתוב גם שארגון הבריאות העולמי ולא אנחנו יחליט איזה תרופות אזרחים שלנו יקבלו ואיזה לא? כן, למעשה ההחלטה היא איזה תרופות הכי טובות בשביל לטפל באיזו מחלה. זאת אומרת, אנחנו, אסטרזנקה השבוע משכה מהמדפים את החיסון שלה לקורונה. אבל בשיטה החדשה של ה-WHO היא כנראה לא תצטרך לעשות את זה לעולם, בגלל שמעכשיו מומחים, שלא ברור מי משפיע עליהם ולאיזו מטרה, יגידו לך איזה תרופות הן בריאות, בלי לבדוק, מאוד מדעי, מאוד מקצועי אגב, ואתה תהיה מחויב לרכוש אותן, וכאמור, לא רק בשבילך, אלא גם בשביל אחרים. מה לגבי יציאה וכניסה מהארץ וסגרים? שוב, ברגע שארגון הבריאות העולמי, למעשה העומד בראשו של ארגון הבריאות העולמי, זה אפילו לא ארגון, זה אשכרה כוח שניתן ליושב ראש, יוכל לקבוע שיש אצלך מגפה, הוא גם יוכל לקבוע את הדרכים להתמודדות איתה, גם בארץ וגם לכל החברות האחרות במדינה. זה האפקטיביות שמדברים עליה. Okay? הם רוצים להיות מסוגלים במקום שאתה תחשוב את זה וזה ייקח זמן, מישהו אחר יגיד לך שיש אצלך, סתם קח את החורף האחרון, השפעת בישראל הייתה מרשימה מאוד בחריפותה, הגענו לפרומיל מהגדרה גם לפי ההגדרות בישראל של מגפה, אבל ההגדרות הן בסיטואציה החדשה לא יהיו שלנו, הן יהיו של ה-WHO. WHO יכול להגיד שיש בישראל מגפת שפעת, באמצע מלחמה, שזה מה שקרה לנו השנה. ולכן הישראלים, שגם ככה נאבקים להחזיר את הכלכלה שלהם לחיים, צריכים עכשיו להסתובב עם מסכות, צריכים עכשיו להישאר בבית, לסגור את מערכת החינוך, כל דבר שקשור... הם יוכלו להחליט על סגר? כן, כמובן. זאת אומרת, הם יוכלו לנעול את כולנו בבתים על ידי החלטה של... של... כן, אם אנחנו לא מקיימים את ההחלטה הזו, הם יוכלו להטיל עלינו אמברגו סחר, ולהטיל עלינו איסורי תנועה החוצה, או להטיל על מדינות אחרות איסורי תנועה פנימה, בגלל שאנחנו לא נזהרים ולא שומרים על עצמנו מפני המגיפה שה-WHO רק מנסה להציל אותנו מפניה. זה לא פחות ממדים. את יודעת, יש הגדרה של קארל שמיט, ההוגה הנאצי, שתרם לוויכוח על השאלה מהי ריבונות תרומה מכרעת, כאשר הוא אמר, וזה ברור איך זה מבוסס על ניסיון טוטליטרי, שהריבונות נמצאת בפועל, באמת, לא בתיאוריה, בפי מי שיכול להכריז על מצב חירום. במצב נכון. חירום זה מה שמשאה את החוקים. במובן הזה, האמנה התמימה של האום לענייני מגפות בעצם נוטלת את ליבת הריבונות מאזרחי ישראל. אני מגזים? לא, לא, אתה לא מגזים, זה למעשה בדיוק מה שהיא עושה. מי שיוכל לקבוע על מצב חירום רפואי ולהגדיר מהו מצב חירום רפואי, זה ה-WHO, בקונסטלציה החדשה הזאת. ובצורה הכי
במקור, לפני שלוש גרסאות, היה כתוב שם במפורש שבמצב מלחמה, ה-WHO יכול גם להכריז על מצב חירום רפואי, וגם מכוח מצב החירום הרפואי הזה, לכפות עליך הפסקת אש. עכשיו, זה כתוב פחות במפורש, אבל עדיין, ואנחנו למודי פרשנות, זה אכן אחד מהכוחות המשתמעים גם בנוסח הנוכחי, וברור לכולנו שמול ישראל, כמו שה-ICJ יכול להמציא כללים בעזרה של שופט ישראלי, ה-WHO יכול, וזה למעשה יותר קל. יש הרבה פחות אנשים שמבינים במגפות, אפילו לא ברפואה, מבינים במגפות. עבדתי במרכז המידע של אמן, של הקורונה, שאחת מהסיבות שהיה צריך להקים אותו בזמן הקורונה זה כי הרעיון הזה של מחקר מגפות וניהול מגפות הוא לא תחום שבכלל קיים בעולם. עכשיו מפתחים אותו, אבל בגדול, חוץ מישראלים שהם תמיד מומחים להכל, אין הרבה מומחים בעולם למגפות, ולכן כל מה שמישהו ימציא לך שזה מה שצריך לעשות, הוא יתקבל כזה ראה וקדש. וזה מה שקרה לנו בקורונה, המון מהדברים ש... ניסינו המון מהדברים, ואני לא נכנסת לשאלה אם היה ראוי שנעשה את זה, או היה ראוי שנעשה את זה ככה, חושבת שזה אירוע מורכב, אבל המון מהדברים שניסינו היו, בוא נלחץ ונראה אם זה עובד, כי לא, אין לנו, אין בסיס מידע, זה לא משהו שאנחנו רגילים להתעסק איתו בכלל, מעולם בהיסטוריה האנושית לא ניהלנו מגפה, ולא כי לא היו לנו מגפות, אלא כי הם לא נוהלו, והמנוף הזה שמשתמשים בו עכשיו כדי לנהל, הוא הולך מאוד מאוד רחוק, הוא, אתה יודע, אומרים שכמו הגדרות ש, ש, שאנשים דתיים שמים על עצמם, שהם לא עושים עוד ועוד ועוד ועוד, מגיע לשלב שאתה פשוט אסור בביתך, מחשש שמא יקרה לך משהו נורא ואיום, ואתה לא יודע כמה נורא ואיום הדבר הזה. קורונה בסופו של דבר הייתה בעיקר נוראית ואיומה למערכות הבריאות המודרניות. היא לא, יש מחלות גרועות ממנה, היא הרגה אנשים, אבל היא לא, זה לא פלייג. אנשים לא גססו ברחובות, גם במקומות שבהם אין מערכת רפואית מסודרת. ובשם המחלה הקשה, אבל לא בלתי נסבלת הזאת, אנחנו שיתקנו את כל העולם לכמעט שנתיים. מה יקרה אם לא נחתום על זה? זה תלוי אם זה יעבור או לא. אם לא נחתום את זה במתכונתו הנוכחית, אבל זה עובר, אנחנו... זה עובר בהחלטת רוב בין המדינות שחברות, בין יש, המדינות שחברות באום. זהו, אז בוא נדבר שנייה על הפרוצדורה. ושים רגע בצד את האמנה, כי ברגע זה יהיה פחות בעייתית, נדבר רגע על התקנות. ישראל חתומה על התקנות מ-2005. לפי הכללים צריך... הצבעה בתמיכה של שני שליש מדינות כדי לאשר את זה, ואז אחרי שהם, שהתקנות אושרו, כל מדינה צריכה להחליט אם היא בפנים או בחוץ. זה תהליך רע מאוד ליהודים, מכיוון שהוא מייצר ברירת מחדל של קבלה של האמנה, הוא מפריד בעצם בין להגיד זה רעיון טוב, ובין להגיד אני מקבל את זה על עצמי. בדרך כלל זה לא עובד ככה, בדרך כלל... כשמדינות מקבלות את זה על עצמן, אז זה נכנס לתוקף. זה לא בטעות, זה בנוי ככה בכוונה, כל ברירת המחדל היא כזאת, שמעכשיו גם תקנות צריך להתנגד להן. זאת אומרת, זה גם לא ש... זה לא שצריך שני שליש תומכות, זה שצריך שפחות משליש יתנגדו כדי שזה יעבור. והם צמצמו מאוד את משך הזמן שיש לך כדי להתנגד. כל הדברים האלה ביחד הופכים את הקבלה של זה כמוצר מוגמר, למאוד אפשרית, ואז מדינות צריכות בפנים, לבחור בפנים ובחוץ. הרוב המוחלט של מדינות בעולם רוצות בפנים, כי אנחנו רוצים להיות חלק מדברים. במקרה של האמנה הספציפית הזאת, זה עוד יותר גרוע, בגלל שאת אותם אנשים שאפשר להטיל עליך, אם אתה בפנים, אפשר להטיל עליך עוד ביתר קלות, אם אתה בחוץ. זאת אומרת... למה? אם אתה בחוץ, אז אי אפשר להגיד לך לעשות סגר, אבל אפשר לאסור... אבל אפשר לסגור אותך. עכשיו, תחשוב על זה רגע, בתקופת הקורונה, אחת מהסיבות שלא היה חסמי, היו חסמי טיסה, אבל הם היו מאוד מאוד מוגבלים, זה כי היית צריך לאזן את, את הרעיון הזה של מגפה עם מערכת היחסים שלך עם מדינות העולם. אתה לא יכול, היה לדוגמה,
תזכיר לי לספר לך, וזה היה לדוגמה בעיה מאוד גדולה לגבי אפריקה, לא היה הרבה מידע, אבל אף אחת ממדינות המערב, גם אנחנו לא רצתה פשוט להגיד, טוב, מאפריקה אנחנו לא מקבלים אנשים, זה בעיה גדולה מאוד. אז אתה מנסה לסדר את זה ככה, שאתה מגביל כמה שפחות, אבל עדיין כן מגביל. ככה למעשה נולדה האמנה, ותכף נגיע לזה. עכשיו יש אירוע חדש. עכשיו מישהו מלמעלה אומר לך להגביל. אתה לא משלם יותר מחיר ביחסים הבינלאומיים שלך עם המדינה הזו. אתה לא אשם. אז הרבה יותר קל להטיל סגר חיצוני על ישראל, ולהטיל על ישראל אמברגו סחר. וזה לא עובר דרך מועצת הביטחון יותר. אז אנחנו צריכים להילחם לא רק כנגד הנטייה של המשפטנים שלנו והרופאים שלנו להצטרף לאמנה המופרעת הזאת, אלא גם להילחם אנחנו בזירה חייבים לעצור הבינלאומית, אותה. לעצור אותה כן. מלהתקבל, או כאילו אותה ואת התקנון. כן. לא עכשיו, חשוב מבחינתנו כרגע תבין מה... איך קרתה האמנה. קרה מקרה, באמת הייתי שם בשלב האינספשן. הבריטים, שהיינו איתם בקשרים מאוד טובים במהלך המגפה, לא הצליחו להבין איך אנחנו עוצרים ברמת מדינה ולא ברמת יבשת באפריקה. כי לא היה מידע. מה בישראל עשו? ישראל מדינה קטנה ולא קולוניאליסטית בכלל, ולכן אנחנו דגמנו את כל הנכנסים, כל מי שנכנס לישראל, ולנו יש גם נתב"ג אחד, עשינו לו בדיקת קורונה, ואז חיברנו אותו למדינת המוצא שלו. אז לנו הייתה שכיחות של נדבקים לפי מאיזה מדינה אתה מגיע לישראל. ויכולנו לכן לעשות חסימה רק על מדינות שבאמת מגיעים מהן לישראל, ויש בהן שיעור גדול מספיק של נדבקים. הייתה לנו מערכת מאוד, יחסית לעולם, המערכת שלנו הייתה יחסית מדויקת. בריטים מאוד התלהבו מזה. ממה שהם חשבו לעשות בהתחלה, היה לחנך את כל העולם ולהסביר לכולם איך משתמשים במטושים, וככה בסוף, כמו שאנחנו סיפרנו לכל העולם כמה נדבקים, יהיה להם כזה גם על מדינות אפריקה. היה להם פרויקט מאוד מאוד גדול ושאפתני לחנך את אפריקה למדוד קורונה. אנחנו אמרנו, תקטינו את זה, תעשו את אותו הדבר שאנחנו עושים. לכם יש יותר אנשים, אז יכול להיות שאתם לא צריכים לסנן ככה את כולם, ונעשה דאטה שיירינג. אנחנו נגיד לכם מי המדינות שאנחנו מקבלים מהן נדבקים, ואתם תגידו לנו, ויהיה לנו מידע מצוין שמבוסס על הידע הקיים במערב. הבריטים חשבו שזה רעיון מצוין, וככה נולדה האמנה לניהול מגפות. זה היה במקור רעיון של דאטה שיירינג, זאת אומרת, פשוט רעיון של זה, ואז ה-WHO נכנס לזה. זאת אומרת, המדינות... קצת באשמתנו. לא, לא, זה לא באשמתנו בכלל, זה לא מה שאנחנו... כי זה לא מה שהתכוונו. לא, לא, כי זה לא מה שאמרנו. אנחנו אמרנו, בואו אנחנו נשתף איתכם פעולה. הקולוניאליסטים האירופיים אמרו, לא, בואו נעשה את זה לכולם. אנחנו אמרנו, אני אגיד לך, אתה תגיד לי, אפריקאים לא צריכים להיות בעסק בכלל. הבריטים אמרו, לא, אנחנו רוצים עם כולם. ואז כשה-WHO נכנס לזה, האפריקאיות אמרו, תקפצו לי, בגלל שהדיל היה שאנחנו, אנחנו העולם המערבי המודרני, מספק מטושים. ואתם לכן תעשו איתם מה שאנחנו אומרים, והאפריקאיות בצדק אמרו, אנחנו לא רוצים שתגידו לנו מה לעשות ותנהלו אותנו. אז התחיל הרעיון הזה של, אבל אז אנחנו נשלם לכם על תרופות. ואז אמרו, אבל אתם לא תשלמו לנו על תרופות, כי אף אחד לא מוכן לנדב את זה אף פעם, אז ה-WHO אמר, טוב, אז אנחנו נכריח אנשים לשלם לכם על תרופות. וככה אנחנו רואים כבר שנתיים את הדבר הזה הולך ועולה והולך ועולה, אבל לא, אנחנו היינו. אנחנו אמרנו, בוא לא נכריח אף אחד לעשות כלום, בוא נשתמש במידע שיש לנו. וזה התפוצץ לדבר הזה, כי זה ההתנהלות של ה-WHO באופן כללי. ועכשיו, הרעיון המקורי שלנו היה, בוא נפריד את זה. מי שרוצה לעשות דאטה שיירינג יכול רק לקבל את המידע, ומי שרוצה לקבל כסף, הוא יצטרך לעשות מה שאומרים לו. זה כאילו התייחסות הגיונית לזה. אבל לא לשם זה מתכנס. אז עכשיו יש המון מדינות, לא רק מדינת ישראל, בכל העולם יש פרלמנטים שמתעוררים ומבינים שהאירוע הזה הוא בעייתי. וכל הזמן מרגיעים אותם ואומרים, לא, לא, זה לא פוגע בריבונות. עכשיו אנחנו רואים משהו הרבה יותר פשוט. אני רוצה, בכניסה לאמנה, אני רוצה הבהרה, זה יכול להיות בפסקה מאוד מאוד פשוטה, האמנה הזו כפופה, או התקנות האלה בעצם כפופות לאמנת ה-WHO ול-UN Charter. שני אלה מבטיחים ריבונות. ולכן, שום דבר באמנה הזאת, כי הם הרי משחקים עם הטקסט כל הזמן,
לא יכול להתפרש כמפר את הריבונות של מדינות כמו שהמדינות מגדירות אותה. וזהו, ואז אתם יכולים לשחק עם הטקסט למטה כמה שבא לכם, כי אתם לא תוכלו לעשות שום דבר לגבי ישראל או לגבי כל מדינה אחרת, בלי שקיבלתם מהמדינה הזו רשות לעשות את זה. אבל... תיאורטית אנחנו רואים שמכופפים טקסטים, מכופפים כללים, מכופפים אמנות, מכופפים הליכי בדיקה. קשה מאוד לעצור את זה רק בשינויי ניסוח, אבל איפה עומד עכשיו המאבק נגד זה, גם בזירה המקומית וגם בזירה הבינלאומית? בזירה המקומית אנחנו בבעיה, בגלל ששר הבריאות, ש-11 חברי כנסת בהובלת חבר הכנסת אריאל קלנר פנו לשר הבריאות במכתב דחוף לפני הדיון הקודם על הנוסח, זאת אומרת לפני 26 באפריל, וביקשו ממנו לעצור את האירוע. והתגובה של השר הייתה הזויה. השר אמר, אנחנו במסע ומתן על הטקסט, ואחרי שהוא יחתם, ואחרי זה הזה, אנחנו נביא אותו לעיון הדוברים בישראל, הגופים בישראל, כי ברגע זה משרד האוצר לא מכיר את זה, משרד המשפטים לא מכיר את זה, המל"ל לא מכיר את זה, ואתה מבין שיש באמנה היתר להיכנס לכל מתקן, לא משנה מה הסיווג שלו, לפקחים של ה-WHO, אף אחד לא מכיר את זה, אבל אנחנו נביא את זה לציבור בישראל אחרי שזה יהיה כתוב. עכשיו, שוב, לא הבנת את המשימה. היית אמור לוודא שזה ייכתב ככה, שזה לא מסכן אותנו. ובשביל זה היית את כל ההתייעצויות האלה צריך לעשות קודם. מה שבעצם אתה אומר לי זה שאתה משחק לידיים של האנשים שמנסים לסנדל אותנו למקום של הבינארי כן או לא. זאת אומרת, או שאתה בפנים עם ה... דבר המזעזע הזה כמו שהוא, או שאתה בחוץ, וגם לזה יש השלכות מאוד מאוד כבדות, בעוד שהתפקיד שלך והסיבה ששלחנו אותך לשם, זה כדי לוודא שיש לנו אופציה שלישית, שיש לנו אופציה שבה אנחנו יכולים להיות חלק מהקהילה הבינלאומית, בלי לשלם לזה בריבונות, וזה מה שביקשנו ממך לעשות, ואתה אמרת, לא, לא, בוא נעשה את זה בשיטה שבה אני צריך לבחור בין... ריבונות ולהיות מצורע בינלאומי. למה? למה? אז שם זה תקוע במערכת הישראלית. המערכת הבינלאומית בשלב זה, יש לזה התנגדויות בכל מקום כמעט. האיחוד האירופי, הפרלמנט האירופי הוציא עכשיו שאלה מעניינת. חלק ממה שעשו בתקנות קודם, כי התהליך הזה כבר נמשך כמה שנים, זה קיצרו מאוד את פרק הזמן שיש למדינות כדי לבחון תיקונים. האיחוד האירופי אבל גילה שכדי לעשות תיקון בתקנות צריך לעשות הצבעה. ה-WHO טוען שהשינוי הזה אושר, אבל בשום מקום לא מתועדת הצבעה שאישרה את זה. אף אחד שהיה שם וצריך להיות הצבעה של הנוכחים המצביעים, אף אחד שהיה שם לא זוכר שהוא הצביע על זה, אבל זה היה ב-22, אני חושבת שבנובמבר, אבבל אני לא זה, זה היה ב-22, כל הסיפור הזה של הקיצור שעכשיו הולך להריץ את השינויים בתקנות, אין שום הוכחה לקיומה של הצבעה שאישרה את זה. אז יש התנגדות גוברת גם ברמת אפילו בשביל הפרלמנט האירופי, זאת אומרת גם הם די קונגלומרט ריבונות בפני עצמם, זה כבר קצת יותר מדי. 49 סנטורים אמריקאים חתמו על מכתב לנשיא ביידן שאומר לו שהיו אמורים להיות לך 4 חודשים לדון בטקסט, ואם יהיה לך מזל יהיה 4 ימים. אתה לא יכול לחתום על הדבר הזה, אתה צריך לעצור אותו. יש כמה וכמה פרלמנטים שכבר הודיעו שיצטרכו לאשר אותן בפרלמנט. כמה פרלמנטים, אני חושב שסלובקיה לדוגמה כבר הודיעה שהיא לא חותמת על הדבר הזה, אבל צריך הרבה מאוד מדינות שרוצות לעצור את זה כדי לעצור את זה, כי שוב, אתה זוכר, הדיפולט זה שאם אין מספיק מתנגדים אקטיבית, זה עובר. כל מי שלא מתנגד אקטיבית, נחשב תומך. אז זה לא ככה בטעות. כמה מדינות צריך? כמה זה השליש הזה? יש 192. אז זה כל מדינות, כל החברות באום, זה לא כל המדינות, כל ה... למיטב זיכרוני, כל המדינות החברות באום, חברות ב-WHO, בדקנו את זה בזמנו, זה לא זה, וצריך שליש. וזה לא מעט.
64 או 65 או 63 מדינות. זאת אומרת, זה הרבה יותר מכל המערב, לדוגמה, כי במונחים מוחלטים המערב הוא אמנם מממן את כל האירוע הזה, אבל אתה יודע, אתה מכיר את זה שזה שלושה זאבים וכבש מחליטים או אוכלים לארוחת צהריים, כאילו, באמת, זה כזה. אז... כן, טוב שאתם מעירים את תשומת הלב לזה, ואני מקווה שיתעוררו גם אצלנו, כרגיל, אותו סיפור היה עם אמנת איסטנבול, וברגע האחרון התעוררנו, אמנה להגנה מפני אלימות מגדרית, וכולם בעד זה, וזה נשמע נהדר, עד שמסתבר שבעצם גוף בינלאומי רוצה לחוקק בשבילך, לפקח עליך, וגם להטיל עליך סנקציות אם לא תעשה מה שהוא רוצה. הבעיה הגדולה עם האמנה הזו, בשונה מאיסטנבול, שאיסטנבול זה אין ואאוט, ולא יענישו אותך על זה שלא נכנסת. האמנה הזו, אתה תסבול קשות ממנה, אם היא לא תשונה דרמטית, גם אם אתה לא בפנים, ולכל אמנה בינלאומית אחרת שאני מכירה, ואני מכירה לא מעט, תמיד יש את האפשרות להסתייג. זאת אומרת, מדינה יכולה לחתום ולהגיד, אבל הדברים האלה לא חלים עליי. וזו החלטה של המדינה אם היא עושה את זה או לא. ישראל יש פה בעיה כפולה. א', יש לנו שופטים שמתעלמים מההסתייגויות, וב', באמנה הספציפית הזו, ובה בלבד, לא אמנה, בתקנות, אתה צריך אישור של שני שליש החברים להסתייגות שלך, שזה הפרה בוטה, זה גם תיקון אחד מהחדשים יותר, והפרה בוטה. שקונספט הריבונות באמנות, זאת אומרת, בשונה מאמנת איסטנבול שעוד מכבדת את הריבונות של מדינות, ולכן תיאורטית אפשר להצטרף אליה עם הסתייגויות, לאמנה הזו כדי להצטרף עם הסתייגויות, אתה צריך ששני שליש מהחברות יצביעו יסכימו בעד ההסתייגות שלך. להסתייגויות שלך, כן. וישראל אין לה, אין שני שליש של... כן. ללכת לשירותים, אין שני שליש מדינות באום שיצביעו כדי להרשות לישראל. זה לא. וזה כבר שנתיים, ואנחנו מתריעים על זה כבר הרבה זמן, לא התעוררנו אתמול. מתריעים על זה כבר המון זמן, היה אמור להיות לי פגישה עם שר הבריאות לנושא הזה ב-16 באוקטובר, רק שב-7 לאוקטובר התחילה מלחמה וזה נדחה. והאנשים שמשרתים את ישראל באירוע הזה לא מבינים מה הם עושים, בטוחים שהם מבינים מה הם עושים, אבל רופא, דוקטור אשי שלמון שמייצג את ישראל שם הוא רופא, אני לא יודעת איזה סוג של רופא, אני בטוחה שהוא רופא מצוין, אבל האמנה הזו היא לא... זה לא קשור זה לא לרפואה, נושא זה לרופאים, זה גם פסיק לא שצריך בדיוק נושא בשביל זה. למשפטנים, זה נושא לפוליטיקאים, כיוון שזה עוסק בדיוק. בריבונות. נוגה ארבל, אבל הפוליטיקאים לא שם. אני רוצה להודות לך על השיחה הזאת, וגם יש לך פודקאסט משלך, ספרי לנו בשתי מילים לפני שאנחנו נפרדים. יש לי מתחילה עכשיו פודקאסט בשם The Israelite, שמספר על... שנותן זווית אחרת, שונה, לזו של התקשורת הישראלית באנגלית, על אירועים בישראל. אז בהצלחה עם הפודקאסט החדש, אף הוא מבית מידה, ותודה רבה לך על השיחה הזאת, ובהצלחה גם במאבק החשוב הזה. תודה רבה.